העיניים לעניין הזה של פתיחת אזורי רישום, וגם כי אני רוצה לשמוע מה את אומרת עליי, על מה שהדר אומרת. היא אומרת, לא צריכה להיות איזושהי אידיאולוגיה שכולנו נלך אליה באופן גורף, אלא כל מקום, כל קהילה, תבחר לה את המינון הנכון, אולי מה שמתאים למישהו אחד, לא מתאים למישהו אחר. זה מסתדר במדויק. אני חושבת שמשרד החינוך לא צריך להיות קשור לזה. ניהול מערכת החינוך צריך לעשות ברמה העירונית, בהתאם לצרכים העירוניים. ובאזורי רישום זה רעיון גרוע נקודה. זה בכל מקום בעולם שאתה בודק איך אתה משבץ ילד מערכת החינוך, לשבץ ילדים לפי אזורי רישום, רישום בחירה, זה מייצר בדיוק ההפך ממה שרוצים שזה יצא. זה מוריד את ההישגים, זה מייצר סגרגציה חברתית ולא פותר אותה. וזה עושה בדיוק הפוך. גם אני שבחרתי איפה אני רוצה לגור, בחרתי שכונה לפי מוסדות החינוך שבה. וזה ברור, ברור שזה יקרה. זאת אומרת, גם כשאתה קובע בית ספר לפי מקום מגורים, אז בשכונות העשירות יהיו בתי ספר טובים, ובשכונות העניות יהיו בתי ספר פחות טובים. זה פשוט, זה כל כך הגיוני שזה קורה. הדרך היחידה לשבור את הסגרגציה הזאת היא לפרוץ את הגבולות האלה ולאפשר לילדים להגיע מכל מקום לכל מקום. וחלק ממה שעשו... אבל אומר לך גם תומר, לברוח מכל מקום לכל מקום. נכון, וזה הצד הקשה של המערכת הזאת. שסליגסברג למשל הוא בית ספר שנפגע מהמערכת הזאת. אבל אני אומרת, באמת, קודם כל ברור שלהורים של הילדים בסליגסברג, והילדים בסליגסברג בעצם, זה בית ספר על יסודי, הם כבר מספיק גדולים בשביל לדעת מה הם רוצים. והם באמת לא רצו ללמוד שם. אוקיי, עכשיו זה לא היה בגלל סומר, זה קרה עוד לפני שהוא הגיע. מכל מיני סיבות, יכול להיות שהם היו מוצדקות, יכול להיות שלא. אבל יכול להיות שמה שעיריית ירושלים הייתה צריכה לעשות, זה לא לתת לסליגסברג לגבוע לאט, אלא להגיד, טוב, ההרשמה שלכם ירדה ב-50%, בואו נסגור את בית הספר, נפתח משהו אחר. ולא לתת לזה לדאוך לאורך 8 שנים ושזה ימות מוות טבעי. אבל דווקא את התהליך הזה עשו במקומות אחרים בירושלים. ובירושלים באמת יש מערכת שמאפשרת בחירה חופשית להורים, אבל היא מנוהלת על ידי עיריית ירושלים, על ידי מנח"י, מנהל חינוך ירושלים, שמנהל את המערכת, הוא קובע. בתי ספר יכולים, תלמידים יכולים להגיע בבחירה לבית ספר ב-80% או 90%, ו-10% או 20% אנחנו מקצים לשיבוצים שלנו. תלמידים משכבות חלשות, תלמידים מקרי רווחה, עולים חדשים, כל מיני סיפורים כאלה. כדי לשמור באמת על השוויון הזדמנויות הזה, וזה באמת נכון שזה צריך לעשות, ואני לא אומרת בלי שוויון הזדמנויות. זאת אומרת, הפך, שוויון הזדמנויות הכי גדול, כשאתה נותן לילד מקריית יובל, בכל שכונה מוחלשת, בכל מקום בארץ, לבחור את בית הספר שלו ולא קולה אותו בבית הספר הגרועים, בשכונות הגרועות. תן לו אפשרות לצאת משם. זה באמת א' ב' של שוויון הזדמנויות. אחר כך, ברמה העירונית, אתה עושה את התיקונים, אבל זה חייב לעשות ברמה העירונית. זה לא יכול בשום צורה לעשות מבניין לב רם בירושלים, מטה משרד החינוך, בכל מקום בארץ. פשוט לא יכול להיות שמשם זה ייקבע. עכשיו, גם משרד החינוך מבין את זה, כי גם תוכניות בחירה מבוגרת. לעשות בשיתוף עם הרשות, לא... הרשות מובילה, מה זה לעשות בשיתוף עם הרשות? נכון. הרשות בוחרת להיכנס לתוך תהליך... תחת הפרמטרים של משרד החינוך, והפרמטרים האלה קובעים. כן. שאם הבחירה מובילה לזה שיסגר לא בית ספר, כיתה אחת בבית ספר, אז לא עושים את הבחירה. אני רוצה לדייק אותך. זאת אומרת, בדיוק הפוך מהתחרות שצריך. א', זה לא מדויק. אז נגיד ככה, מגדירה לנו ומפה לנו את ההבדל הכי גדול. לא, אבל זה לא מדויק מה שריבי אמרה, אני רוצה לדייק. אוקיי, אז רק לדעתה, ההבדל הכי גדול, אתה כבר נגיע לנו תומר, בין הבחירה המבוקרת לפתיחת אזורי רישום באופן כללי, כי היא אומרת, אין אפשרות לסגור משהו שלא עובד. תראו, הסיפור של לסגור בית ספר או לא לסגור בית ספר, יש לו הרבה מאוד משמעויות ברמת משרד החינוך. בסופו של דבר, וגם ברשויות כאלה אנחנו נמצאים, אם רשות מחליטה לאחד בית ספר, לייבש בית ספר, מה שזה לא יהיה, היא עושה את זה. משרד החינוך לא מונע סגירה של בתי ספר. אגב, זה חלק מאיזשהו הליך אסטרטגי שרשות עושה, ואנחנו נתקלים בזה לא מעט. אנחנו כמשרד חינוך, כשאנחנו מציגים
את המהלך בכדי לשמור על שוויון הזדמנויות, אנחנו אומרים לרשות, רשות, אנחנו לא מעודדים סגירה של בתי ספר ואנחנו לא מעודדים סגירה של תקנים. אם באה הרשות ואומרת, אנחנו כחלק מהתהליך של פתיחת אזור הרישום, תראו, יש רשויות הרי, אני חושב שלא זוכר מי, יש רשויות שאין בהן התכנות של מספר תלמידים אל כמות בתי הספר שיש, אז זאת אומרת, יש פה הליך משולב של סגירה של בתי ספר. ואני רוצה להתייחס לעוד דבר שנאמר פה מקודם. הסיפור של תחרות והסיפור של מה פתיחה המבוקרת עושה למנהלי בתי ספר הוא משמעותי וקריטי. דיברו פה בהרצאות הקודמות על המקום של מנהל בית ספר. כשמהלך של פתיחה המבוקרת של אזורי רישום נכנס לרשות, הוא מנענע את הבטן של מנהלי בתי ספר כי כללי המשחק משתנים. אנחנו באמצעות הרשות מובילים תהליך מאוד מוסדר של קוד אתי בין מנהלי בתי ספר, כי כללי המשחק שלהם משתנים. אבל חשוב נורא שתדעו שחלק מהסיפור והסייד אפקט של לפתוח את אזור הרישום הוא לעשות בילדאפ לבתי הספר. כי מנהלי בתי ספר מבינים שכללי המשחק השתנו. ואם עד עכשיו מנהל מחלקת חינוך בא ואמר להם, תשמעו, אין לכם שום בעיה, בתוך האזור הרישום שלכם בשלוש שנים הקרובות יש X תלמידים, אתם מסודרים משלוש כיתות א' כל שנה, הסיפור הזה משתנה. ומנהלי בתי ספר מבינים את הסיפור, ובחלק ניכר, ואני יכול לאושש את זה מבחינת נתונים, יש לנו במהלך שאנחנו נכנסים לארבע שנים, עזיבה יזומה של מנהלי בתי ספר את בתי הספר, כי הם מבינים שכללי המשחק משתנים, והם לא יכולים להתנהל בתוך כללי המשחק. זה בסדר, בסוף רשות מובילה את הסיפור הזה, ובסוף, בסוף, בסוף, וגם את זה אני יכול להוכיח, מערכות חינוך, המהלך הזה הוא מהלך רשותי, מערכות חינוך משתפרות בעקבות כניסה של פתיחה מבוקרת של אזורי רישום. אני לא אכנס פה לקריטריונים ולמה שמבסה את אזורי הרישום, כי הפער בין זה שפותחים באופן גורף את אזורי הרישום ולא שמים שום מנגנוני ויסות. מה עם המנגנון של ה-28%? אין פה איזשהו קונץ פטנט. 20% שהרשות משבצת ו-80% אין פה איזשהו קונץ פטנט שבאים ואומרים משהו גנרי, זה המנגנון שיעבוד, עבד בירושלים, יעבוד בכל הארץ. כל רשות בונים לה את החליפה שלה עם המנגנונים שלה, לכל רשות יש את הסיפור שלה. המנעד של אזורי הרישום עובד ברשויות פריפריות, ברשויות גדולות, ברשויות קטנות, במגזר הערבי, הבדואי והיהודי, מועצות אזוריות, שנכנס עכשיו שזה חתיכת סיפור, כי שם יש דמוגרפיה שונה וגיאוגרפיה שונה וכן הלאה וכן הלאה. התחלתי לדבר על זה שהסיפור הזה יכול מהר מאוד להוביל לאנרכיה, כי אם לא, ובעיניי יש ריבון בסוף, והוא לא משרד החינוך, הוא הרשות, הרשות מובילה את התהליך הזה, ואם לא בונים איזשהם מנגנונים ששומרים על הסיפור הזה, אז בתי ספר יסגרו, ואז ייפגעו תקנים, ואז לא יהיה לנו שוויון הזדמנויות, כי כולם ירוצו לבתי ספר חזקים. אבל למה לא לפתוח את הקריטריונים? הקריטריונים נבנים בשיתוף... שאלה מבוקרת אומרת. מה זה אומר בסוף, לאזרח, להורה שרושם את הילד? זה אומר שהורה... אני מקבל בין 2-4 אופציות, אוקיי? לא בהכרח, את... שהן שוות ברמתן. את לא מדייקת. הן לא... אין... אין לה משפט. הן לא שונות ברמתן. זה נבחרים, הבתי ספר שנבחרים לך לבחירה. הם בתי ספר שזהים ברמה שלהם, והבתי ספר החלשים מוחרגים מהבחירה. כך שמי שנמצא בהם לא יכול לעזור. זה הכללים. אז רגע, אולי, אני יודעת שאתה רוצה ככה אולי לתקן ולעשות וכולי, אבל אנחנו רוצים גם לשמוע תמר ולצאת גם עוד מעט להפסקה ולהמשיך. לכן תמר, אתה לא מחכית בסבלנות, אבל אתה מקבל גם את גונג הסיום. הייתי אני שוכל להגיד למי שרצית, אבל...